פרשת השבוע, פרשת שופטים, הפרשה מספרת לנו על מצוות מלחמת רשות. כשעם ישראל בוחר לצאת למלחמה, עומד הכהן המשוח ומדבר אל העם ואומר להם, שמע ישראל אתם קרבים היום למלחמה, לא יבכם. תדעו לכם, למרות שאנחנו בוחרים לצאת למלחמה, אנחנו במלחמה מול אויב, לא מולך. הוא לא ירחם עליך אם תיפול בשבי. הוא יענה אותך, הוא ירעיב אותך, ולכן תתחזקו למלחמה. תהיו חזקים, תהיו נכונים להילחם בהם, הם לא כמוכם, הם אויב. וזה מוריי ורבותיי במלחמת הרשות. אנחנו נמצאים במלחמת מצווה, מלחמה שלא צריך, אף אחד לא צריך להזכיר לנו מול מי אנחנו נלחמים. אנחנו שומעים את העדויות של אלי שרבי, של טל שוהם, של חטופים נוספים שחזרו מהגיהנום מלא אדמות, מהדברים האיומים הנוראים שמהרוע העצום והטרור נמצא מולנו. מלחמת מצווה זו דורשת מאיתנו כוח ועוצמה. זה לא יום ולא יומיים, אנחנו כבר כמעט שנתיים במלחמה. אנחנו צריכים את החיזוק של עם ישראל, את הביחד, לתמוך אחד בשני, אחת בשנייה, להיות עורף חזק, להיות חדים על המטרה, לדעת לאן פנינו, לאן אנחנו מתקדמים, מה הגודל של עם ישראל, לאן עוד נכון לנו להגיע. יהיה לנו ימים טובים, יהיה ימים מלאים הוד, מלאים עוצמה, מלאים טוב. גם אם השנתיים האלה ואולי עוד קצת יהיו קשים ודורשים מאיתנו לגלות עוז ותעצומות רוח ותעצומות נפש ואתגרים כלכליים ואתגרים משפחתיים, אנחנו נעמוד בהם, כי אנחנו לא לבד, כי אנחנו כולנו ביחד. אנחנו תומכים אחד בשני ומחזקים אחד את השני, ואנחנו מגלים את זה שאנחנו לא רק האדם יש לו את המשפחה הגרעינית שלו, יש פה משפחה גדולה, משפחת עם ישראל שרוצה נצח, רוצה ניצחון, רוצה עולם טוב יותר, והטוב ינצח. ובעזרת השם אנחנו קרובים לרגע הזה, אנחנו צריכים להאמין בזה שאנחנו קרובים לרגע הזה והוא יגיע. עלו נעלה וירשנו אותה, כי יכול נוכל לה, וירושלים תיבנה ותיכונן, ובית